לראשונה מאז הקמת המדינה מוקם מיכל בו מונצחים כל חללי מערכות ישראל. יצאנו לדרך עם בקשה אישית של המשפחות, אל תיתנו לזכר הבנים להישכח. שמדינת ישראל נטלה על עצמה. כאן נזכור את כולם. בהיכל מונצחים כל חללי מערכות ישראל מאז 1860 ועד היום. כאן נמצאת כל החברה הישראלית על כל גווניה. משאלה אחת לאלוהים, שלא יהיו יותר שמות על הקירות. המקום הוא מאוד יפה ומאוד לאה לחללים שלנו. זה ממש מרגש אותי. על מקום כזה, כזה, זה נותן לך ממש לזכור את כל האחים, את כל האנשים ואת כל החברים. כאן בהיכל יש לכל חלל שם, לכל חלל נר, שנדלק ביום הזכרה האישי של כל חלל, ובכך אנחנו משלמים דפוסי הנצחה במדינת ישראל, מזיכרון ממלכתי לזיכרון אישי. לפני שחרורו היה לנו אירוע, רקדתי יחד איתו, זה היה ריקוד אחרון, ואמרתי לו בעזרת השם שתשתחרר, נעשה מסיבה גדולה ונהיה שמחים. אבל זה לא התגשם, הוא נכתב ביום כיפור, שעה 2. פיללתי למקום כזה שיום אחד לא אהיה ושתמיד שמו של בני ייזכר לעולם, לעדי עד. כששמעתי על ההנצחה הזו, זה עוד יותר חיזק אותי שיש מי שימשיך, כי גם אנחנו לא נמשיך את החיים שלנו. אז המדינה הזאת באמת, באמת, לכבד, ואני מקווה שיפסיקו ליפול לנו חללים. רק אתמול נפל חלל נוסף. גם בדורות הבאים יהיה מי שיזכור להרכין לרגע קט את ראשו לזכרם של הבנים והבנות. אתם אנשים נהדרים, אתם עושים עבודה כל כך מרגשת וכל כך יפה. ממש מעריכים את החללים שלנו, כל החללים בארץ. כל חלל נמצא פה באופן שוויוני, רב אלוף ובתוראי, זה ליד זה, באותם גודל אותיות, באותם גודל נרות. כל כך כואב, כל כך הרבה חיילים נפלו. תודה לכולם, באמת, על כל מה שאתם עושים. הזלתי דמעה כשנאמר שהוא ננצח לעולמי עולמים, גם אחרי שאנחנו לא נהיה כאן, שתמיד ינציח אותו. כל הכבוד, זה באמת מקום שראוי ומכובד ומכבד את הנופלים. ותודה לכל מי שעושה בדבר הנפלא הזה והמכובד. זכור אזכרנו עוד לעולם לעולם.